בעזרת השם יתברך, ממשיכים בזוהר הקדוש. איפה שעצרנו אתמול, זה היה באמצע הנושא. אנחנו בפרשת שמות דף ט' זין עמוד א', זה היה באמצע הנושא של הפסוק, פסוק בקהלת. רבי יהודה היה באמצע להסביר את הפסוק על פי הסוד. פסוק בקהלת, פרק זין, פסוק י' ד', גם את זה לעומת זה עשה האלוהים. כך אומר שלמה המלך, גם את זה לעומת זה עשה האלוהים. אז אתמול התחלנו לפרש על פי רבי יהודה עליו השלום, שכל מה שיש למעלה יש למטה, וכל מה שיש למטה יש למעלה. אין פה חידוש, אין פה דברים חדשים, אין דבר כזה, כי לא יכול להיות למטה אם זה לא נברא למעלה בעולם הנשמות, בעולם הספירות וכולי, ברוחניות. לפני שאתה רואה מה שאתה רואה בגשמיות, בחומר, אבל חייב שיהיה לפני זה ברוחניות. אז בואו נמשיך. דומה למשפט, אין חדש תחת השמש. נכון, תחת השמש, הכוונה תחת זז, הכוונה קדוש ברוך הוא. זה הפרצוף שקוראים לו הקדוש ברוך הוא, אז אין שום דבר חדש. ולמה אין שום דבר חדש? כי ברוחניות זה כבר נברא לפני מה שאתה רואה בגשמיות. ועל זה ראינו את הפסוק, הידעת חוקות שמיים, זה אומר הקדוש ברוך הוא לאיוב, שיש לכל אחד חוק בפני עצמו. אם תשים משטרו בארץ, אם תוכל לשים משטרו של כל אחד בארץ, כי יורד למטה שוטר על כל מנמנים שנתמנה עליו. זאת אומרת, אתמול ראינו לגבי המלאך, שיש מלאך ממונה על כל אחד ואחד, על כל עשב ועשב, מכה על קוד קודו, מכה על קוד קודו ואומר לו גדל, מכה ואומר לו גדל. אז על כל אחד ואחד אומר יש גם שוטר על כל אחד ואחד, חוץ מהמלאך הזה שמכה על קוד קודו, יש גם שוטר. וכתיב לכולם בשם יקרא, ולא אמר בשמות יקרא אלא בשם. למה? אומר רבי יהודה, למה לא כתוב בשמות? מה זה בשם? לכולם בשם יקרא, בלשון יחיד, להורות שקורא לכל אחד ואחד בשמו לבדו ולא בערבוביה. משהו פלא. למרות שמה? שיש הרבה נבראים וכו' וכו', אבל כל אחד יש לו שם. כל אחד יש לו שם מיוחד, אם זה בדומם, אם זה בצומח, אם זה בחי, זה הבהמות, אם זה במדבר, זה האדם. כל אחד בשם יקרא, בלשון יחיד. אין לשון רבים. ולמה? כי כל אחד יש לו ייחודיות שאין לה שני. ולכן, פעם ראיתי דבר יפה, אחד כתב, שאל תנסה לדמות לאף אחד, כי הכל תפוס. הכל תפוס, מאוד אהבתי את זה. זה אמת לאמיתה. כי אתה לא יכול גם. זה לא המטרה שלך, ולא התיקון שלך לדמות לאף אחד. אתה צריך להיות את עצמך, ומה שאתה, זה התיקון שלך. לכן כתוב שלכולם בשם יקרא. וכל מה דבעל מהרזה בלחודוי. אומר רבי יהודה, שכל מה שיש בעולם, יש לכל אחד סוד בפני עצמו. מה הכוונה שכל דבר יש לו סוד בפני עצמו? אומר רבי יהודה, לא רק בצמחים יש סודות, אלא הוא הדין בכל בעלי חיים ורמסים וכל הנבראים שיש בהם כיוצא בהם. אין אפילו, אתה יודע, הבריאה הכי קטנה, בצקנים זה הכי קטן שיכול להיות בבריאה, נכון? רעמים זה הכי גדול, בצקנים הכי קטן. הכי קטן יש לו סוד. כל דבר יש לו סוד בבריאה, למה הוא נברא. ולא באה קודשה בריחו לגלאה, לא, ולא רצה. הקדוש ברוך הוא לא רצה לגלותם, כמו שאמר הקדוש ברוך הוא לאיוב, הידעת חוקות שמיים, כנראה שעד עתה לא ידע, ועכשיו גלהו הקדוש ברוך הוא. עד עכשיו איוב לא ידע. הקדוש ברוך הוא כביכול הולך לגלות לו עכשיו, אחרי שהוא עבר מה שהוא עבר, כל הניסיון שהוא עבר, האיוב, עכשיו הוא הולך לגלות לו. זאת אומרת שעד עכשיו הוא לא ידע, שכביכול הקדוש ברוך הוא לא רוצה לגלות. הקדוש ברוך הוא מגלה סודו למי שבוחר. צריך לדעת את זה, צריך לדעת את זה. אדם יעשה איך שאומרים שמיניות באוויר, אם הקדוש ברוך הוא לא רוצה, אז לא יהיה. לא משנה, מה יעשה? שום דבר. הוא בוחר למי יגלה את סודו. את הסוד, הקדוש ברוך הוא מבוחר למי הוא יגלה את הסוד. יש
יש לו קטריונים, איך קודם? קטריונים. יש לו קטריונים משלו. קדוש ברוך הוא יודע מה לבחור. והוא יודע איך לבחור. עכשיו הוא הולך לגלות כביכול לאיוב. הוא אומר, ולערבבה לון. מה הכוונה? וכן לא רצה הקדוש ברוך הוא שיהיה בערבוביה, ולכן נזהרנו באיסור כלאיים. לא רוצה הקדוש ברוך הוא שתיקח עכשיו שתי מינים ותערבם אותם ביחד. אם הקדוש ברוך הוא ברא אותם בנפרד, כדי שיישארו בנפרד. אז מה אתה לוקח שתי זרעים, ואתה מערבב אותם ביחד, שזה נקרא כלאיים? ודאי שאסור. אסור כלאיים. למה? אם הקדוש ברוך הוא ברא אותם ככה, זה כדי שיישארו בנפרד. כמו כמו שדך לא תזרע כלאיים, בגד כלאיים לא יעלה עליך, בהמתך לא תרביע כלאיים וכיוצא. הוא קרן בשמהון, וקרא לכל מין שם בפני עצמו. וזאת אומרת, לכן, כל דבר שיש לו שם, או יש לו חשיבות, יש לו סוד, יש לו את המקום שלו. כל דבר יש לו את המקום. לכן גם סתם דוגמה, כן, דוגמה שכתוב במשנה, אל תהיה בז לכל אדם, כן, לך אדם שאין לו שעה. מה זה אומר? זאת אומרת, כל אחד יש לו את החשיבות שלו. אז אל תדון עכשיו לפי ראות עיניך, כי הקדוש ברוך הוא יראה ללבב, והאדם יראה לעיניים. אתה רואה רק לעיניים. מי זה יראה לעיניים? עיניים הגשמיים. ממילא אם היית רואה בעין השלישי רוחנית, אז בסדר. יפה, לפחות יכול לראות דבר רוחני, בסדר. אבל כשאדם רואה לפי העיניים הגשמיים, אז יש לו מה לראות, אין לו מה לראות. כי הוא לא יכול לדון לפי מה שהוא רואה. לכן הוא אומר, אסור להרבב. אסור להרבב, וכל אחד יתלו את השם שלו, ותקחה לו בשם. ולכן יש איסור חמור. איסור חמור לקרוא לחבר שלך בשם מגונה, בשם שלא שם שלו. איך שאומרים באנגלית? ניקניים הכוונה שאתה נותן לו את השם. במקום אליהו אתה קורא לו, לא יודע. אלי, טוב. אלי, לפחות אלי זה לא מגונה. זה לא מגונה. אז אלי בסדר. אז זה מצד הרוחניות, זה הנשמה שלו, קוראים לו למשל אליהו, אל תקחה לו אלי, בסדר. או למשל אדם קוראים לו, לא יודע, יעקב, אז הוא קורא לו ינקי. קובי, ינקי וכולי, מוטי במקום מרדכי. כל זה, לפחות זה לא מגונה, אבל גם זה לא טוב. זה לא התכוונתי, כן? רק דרך אגב, הוא הזכיר את זה, אז גם זה לא טוב, ולמה? כי לנשמה שלך יש לו שם. אם זה מרדכי, אז אתה תקרא למרדכי, כי אתה פועל בשם הזה, אתה פועל בזה שאתה קורא לו בשם שלו האמיתי. לכן לא לשנות את השם. לא לשנות. האדם קוראים לו שלמה, אז זה לא שלומי, זה שלמה. שלמה זה השם המלא, ודע. זה דבר טוב לעשות. מנהג טוב לעשות, וככה ראוי לעשות. אני התכוונתי מצד האיסור. מצד האיסור שהוא קורא לו בשם גנאי. עכשיו, לא, אני לא זוכר איזה דוגמה, כי ברוך השם אני משתדל מאוד לא להתעסק בזה. כי אסור לכנות לחברו שם גנאי. בר מינן, כל שכן אם הוא קורא לו בשם בהמה, כמו חמור, הוא קורא לחבר שלו חמור, זה איסור עצום, זה איסור גדול מאוד. אין לנו מושג. והזוהר הקדוש כותב שזה הסיבה. מה הסיבה? הקדוש ברוך הוא נתן לו שם. איך אתה יכול עכשיו לגנות את מי שקיבל שם מהקדוש ברוך הוא? לכולם בשם יקרא. לכולם בשם יקרא. זה פסוק בישעיה הנביא, בפרק מ', פסוק כ"ו. לכולם בשם יקרא. הקדוש ברוך הוא נתן שם לכל אחד. איך אתה בא לעוות ולגנות את השם הזה בשמות בר מינן, בשמות לא טוב. חוץ מזה, מה שאמרנו מקודם, שזה אפילו שזה לא גנאי, אבל אל תשנה, זה השם שלו. אם זה השם שלו, זה השם שלו. כמו רבקה, זה לא רבקי, זה לא כל מיני דברים שאתה יודע, שהם אומרים היום אומרים לך ששם חיבה. בסדר, שם חיבה, תגיד לו מותק, מותק שלי. מה צריך להגיד עכשיו, לעוות את השם ולהגיד לי שם חיבה? שם חיבה יש מלא. תגיד לו מותק, האהוב שלי, לא יודע מה.
אתה יודע, כל מיני חיבה כזו שאתה יכול לדבר איתו. אבל השם, מילות חיבה, יפה. כל מיני מילות חיבה יש, לא חסר. אבל השם, כדאי להשאיר אותו בשלמותו. ואתה מסיק, אומר רבי יהודה, תכלית הדרוש ואמר, בני יעקב דאינון שבטין קדישין, אומר בני יעקב שהם השבטים הקדושים, הרומזים על סוד י"ב גבולים, וזה, אתם זוכרים את הבקר, הים של שלמה, אתם זוכרים את הים של שלמה, שהיו טובלים בים הזה, כן, זה היה מלא מים, ומתחת היה משהו מדהים, פלא פלאות, זה היה נס, היה מחובר למעיין, מעיין, ולא שהוא עשה צינור, לא שהוא קרא לאינסטלטור, קרא לאינסטלטור, עשה לו צינור והכל, לא, המים באים מהמעיין לבד, לבד באים מהמעיין מלמטה, ממלאים את הים, והים הזה יושב על 12 בקר, 12 בקר, אומר, זה רומז על 12 שבטים, 12 אלכסונים זה הספירות, כי התפארת זה 6, אבל כל אחד אומר ספר יצירה, 12 אלכסונים מביא עץ חיים, אבל מקורו בספר יצירה, ספר יצירה שכל אחד זה כפול, אז כל אחד זה כפול זה 12. אז ה-12 זה הסוד הגדול של ה-12 שבטים, 12 נשיאים, 12 פרצופים. דאינון קיומה דאלמה, שים לב. זה הם, והם למטה קיומו של העולם. למה? מפני שהם מרכבה לאותה בחידון. למה? למה הם קיומו של עולם? אם למעלה זה 12 פרצופים, אז זה 12 ספירות, הכוונה, אורות עליונים, כדי שהעולם הזה יתקיים, הוא צריך מרכבה למעלה, למטה. מה זה למטה אצלנו? מה זה מרכבה? שהאור יכול לנוח, יכול לנוח על משהו. כי אם האור לא יכול לנוח, מסתלק, מסתלק מפה. זה הרשעים. הרשעים גורמים שהאור מסתלק מפה. למה? כי אין לו איפה לנוח. לכן השכינה הקדושה מחפשת צדיק. מחפש צדיק, אומר, איפה? איפה אני רוצה? אני רוצה לבוא לעולם הזה. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, בתוכם בכל אחד ואחד, בכל אחד ואחד, לכן לא כתוב בתוכו, בתוכם בלב כל אחד ואחד, היא רוצה להשרות את השכינה בלב של כל אחד ואחד, היא לפעמים לא מוצאת ברמינן, אם עכשיו משוטטת באוויר, לא מוצאת, הולכת, נגמר, והצדיקים מביאים את השכינה, כי היא מוצאת מקום עם הצדיקים, זה מה שהוא אומר. אומר לקיום העולם הזה, אתה צריך להוריד את האורות. אם אתה רוצה שהעולם הזה יתקיים, אתה חייב להוריד את האורות למטה. ועל אחת וכמה, על אחת כמה וכמה, שהן ראו שיהיו בערבוביה ובכללותם לקראת, לקוראם סתם בני ישראל. לא. אלא שהתייחסו כל שבט ושבט בפני עצמו, ויודע כל אחד בעצמו שלא יהיה בערבוביה. תזכרו את הסיפור, אם אתם זוכרים, סיפרתי לכם סיפור יפה מאוד, יפה מאוד, היה גר, גר שהוא התגייר ליהדות, אבל לפני שהתגייר, הוא לא, איך אומרים בלשון המדוברת של עמך, הוא לא פחייר, הוא לא היה פחייר, הוא עבר את כל הדתות בעולם, הוא הלך להודו, הוא הלך איפה שאתה רוצה, כדי לבחון אותם, מחנה משותף שהוא מצא בכל הדתות, שהם צריכים לעזוב את העולם הזה וכדי להתרכז לעלות למעלה כל הזמן. זה היה עבודה שלהם. אז או שלא אוכלים, או שלא יודע מה, או שפורשים מן האישה, או שהולכים ליער, או שהולכים למקומות שעכשיו הוא מנותק מכל המציאות כדי שיעלה למעלה. וזה כביכול העבודה הרוחנית שלהם. זה מחנה משותף של כל הדתות. אז הוא הגיע אחרי זה, הוא אומר, בוא אני אבדוק את היהודים עכשיו. אז איפה יבדוק אותם? הוא הגיע לכותל, כותל המערבי, שהשכינה לא זזה משם. הוא הגיע לכותל, מה יש מול הכותל? הוא רואה אש התורה. אש התורה, ישיבה ענקית של האמריקאים, אש התורה. הוא אומר, בוא נבדוק אותם עכשיו. נכנס לאש התורה. אותו אחד, אותו גוי, הוא היה גוי. טוב, הוא מתחיל לדבר עם הבחורים וזה. הוא אומר, תגידו לי, הרב שלכם, מתי עולה למעלה? למה? כי הוא למד, זה מה שהוא למד מכל הדתות, שהרב רוצה לעלות למעלה, עוזב את הכל, עולה למעלה. אז הם קלטו את העניין, אבל מה הם יענו לו? מה יענו לו? אמרו, לא רוצים לקלקל, ככה אמרו לעצמם, אז פתאום אמרו לו, אתה יודע מה? אני חושב, עדיף שתשאל אותה, אתה תשאל אותו, עדיף.
עדיף תשאל אותו, מה הבעיה? תשאל אותו, הוא יקבל אותך, יא, אין בעיה. איפה הוא? טוב, יבואו את הלשכה של הרב, איפה הוא יושב הרב, הוא נכנס לרב, קיבל אותו בספר פנים יפות, כמו שכתוב במשנה, הווה מקבל את כל האדם בספר פנים יפות. טוב, הרב מקבל אותו, והוא שואל אותו את השאלה, מתי כבוד הרב עולה למעלה? טוב, הוא תפס את העניין, תפס את העניין. אז בסוף מה הוא אומר לו? אומר לו, תשמע, אנחנו ביהדות, אנחנו לא עולים למעלה. אנחנו מורידים את האורות למטה. אנחנו מורידים את השכינה למטה. אנחנו מורידים את הקדוש ברוך הוא למטה. זה היהדות. אז הוא באמת, באמת הוא הבין את התשובה. כי הוא עבר, הוא עבר. הוא עבר את כל הדתות. אז הוא הרגיש את האמת. לכן הוא התגייר, היום הוא אברך, בעל משפחה, עם ילדים, לומד תורה מהבוקר עד הערב. לומד תורה מהבוקר עד הערב, הילדים שלו בתלמוד תורה, ממש, ממש כמו שצריך. למה? כי הוא הבין את העניין. וזה הנקודה. זה אומר הזוהר הקדוש. הקיום העולם הזה, כשאתה מוריד את האורות למטה. אדם הוא דכתיב, והוא אומר ככה, ואיפה זה רמוז? אנחנו בפרשת שמות. לא לשכוח, כן? אנחנו בפרשת שמות. אז בוא אומר, איפה זה כתוב? אדם הוא דכתיב. ואלה שמות בני ישראל, ראובן, שמעון, לוי וכולי וכולי, כל ה-12 שבטים שפירש שם כל שבט ושבט לעצמו. למה? כי לכולם בשם יקרא. כי לכולם בשם יקרא, הכוונה שהשם הזה יש לו אור שהוא קשור למעלה. זה הנקודה. לכן מה אתה מעוות את השם? אם זה השם שלו, שם שלו אריאל, אז אתה קורא לו אריאל, אתה פועל את האור שלו למעלה, מוריד אותו למטה. וזה הנקודה. אם השם שלו שלמה, אז אתה מוריד את האור שלמה, מיכאל וכולי, דורות, ישראל, אליהו, כל השמות, כל השמות של עם ישראל זה קדוש. כל השמות זה קדוש, על ידי זה אתה פועל למעלה. ואומר האריזל, לכן זה היה החוכמה של אדם הראשון. אדם הראשון, מה היה החוכמה שלו? להסתכל על הדבר, להוריד את האותיות שמתאימות. כשהוא ראה את הסוס, אז הוא התחיל, הוא התבונן עליו, זה לקח שניות. הוא היה רואה, הוא רואה מסוף העולם ועד סופו. שניות זה לקח. הוא ראה סמך, וו, סמך. קוראים לו סוס, נגמר זה פה. כשהוא ראה אריה, הסתכל, לקח שניות. ישר הוא אומר, א', ר', י', ק', עם ה' בסוף. אריה, נגמר הסיפור. שפן, הכל, ככה זה היה, אחד לאחד, לכולם בשם יקרא. השם הזה הוריד את האור שלו להתחבר. זאת אומרת, כל אחד יש לו שם כדי להתחבר עם האור, עם האור, הוא מתחבר על ידי השם. אז מה אתה עכשיו חותך את השם? אליהו אלי וכו', כל מיני דברים. בשביל מה? הוא ינקי, לא ינקי וכו', במקום יעקב, הוא מוטי במקום מרדכי. לא, תקרא לו בשם, כי זה מוריד את האור. כל שכן חס ושלום, אם זה באיסור, שהוא קורא לו חס ושלום בשם מגונה, זה בכלל, זה איסור, זה לא מדבר, לא מדברים על זה. אני מדבר על השם האמיתי, להשאיר אותו. זה דברי רבי יהודה. עכשיו, רבי יוסף, ברבי יהודה הוא אומר, דבר יפה. רבי יוסף ברבי יהודה אמר, אילו נאמר אלה שמות, הוא מפריע לו את הוו. למה כתוב ואלה? הרי זה הספר מתחיל. זה חומש חדש, אתה צריך להגיד, אלה שמות בני ישראל. מה זה ואלה? מה זה הוו הזה? אז רבי יוסף ברבי יהודה אמר, אילו נאמר אלה שמות בלובה, בלי הוו, משמע דאחי הוא, משמע שכן הוא כדבריך. אומר לרבי יהודה, אומר אחי, תראה, כל מה שאמרת, אלה שמות, אם היה כתוב בלי וו. עכשיו שכתוב עם וו, אני חושב שיש עוד חידוש. מה החידוש? אומר לו שבא לומר, אלה שמות השבטים לכל אחד ואחד שם לעצמו, בלי רבוביה, זה אם לא היה וו, אם לא היה ואלה, זה אלה. השתד הכתיב ואלה שמות עם וו, אומר לו רבי יוסף, אומר לו משמע, דעל הראשונים מוסיף. ידוע שיש לנו כלל בתורה. כלל בתורה ואלה מוסיף על הראשונים. ואלה, אלה, פוסל את הראשון הכוונה, אני מפסיק. ואלה מוסיף על הראשונים. אז מה בא להוסיף? זה שואל רבי יוסף ברבי יהודה. מה בא להוסיף? מה הראשונים המפורשים בפרשת ויגש? קודם, יכנסם בגלות. זאת אומרת, מה זה הראשונים?
זה היה בפרשת ויגש, מי זה ויגש? הבנים של יעקב אבינו. זה היה לפני שנכנסו בגלות. בני יעקב, היו בני יעקב כשרים בלא תערובת. כמו שמה, שהבני יעקב לפני הגלות, הם היו כשרים בלי תערובת. אף כאן שאתה אומר, ואלה שמות בני ישראל, אחר שירדו ישראל בגלות. בני יעקב הם כשרים, כמו בני יעקב בלי תערובת. זה אומר רבי יוסי. רבי יוסי אומר פשט אחר. הוא לא אומר כמו שאומר רבי יהודה, שזה הכוונה כל אחד בפני עצמו וכו'. לא שזה לא נכון, זה נכון, אבל זה לא הרמז בפסוק. אלא ואלה בא להוסיף על הראשונים. כמו שבפרשת ויגש, הם היו 12 שבטים לפני הגלות, כשרים, מיטתו שלמה של יעקב והכל. אז גם פה, אחרי הגלות נשארו שלמים, נשארו כשרים, נשארו בשלמותם. לכן כתוב, ואלה שמות בני ישראל. אמר רבי יהודה, רבי יהודה לא מסכים. אמר רבי יהודה, חס ושלום, חס ושלום לומר, בשעתה דאמר קודשה בריחו, בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא ליעקב, אנוכי ארד עמך מצרימה, סלקא דעתא דשכינתא, תחת עמי, באיש אתה ממש. הוא אומר לו, מה אתה מדבר? וכי יעלה על דעתך שהשכינה ירדה עמו למצרים באותה שעה ממש? הכוונה הרי עדיין היו ישראל בחשיבות ובשלום במצרים, ויוסף היה שליט, ולמה תרד השכינה בגלות? הרי על ידי ירידתה ייפרד ייחוד העליון. מה זה אומר? אומר רבי יהודה, זה לא ייתכן, לא ייתכן שבזמן הזה אתה תגיד שהשכינה ירדה, הכוונה שירדה ממקומה, הכוונה מעולם האצילות, שירדה מעולם האצילות לגלות. מה זה גלות השכינה? שעוזבת קו יכולת בעלה, שזה הקדוש ברוך הוא בעולם האצילות, והולכת לעולם אחר. אומר חס ושלום להגיד את זה. למה? כי הם היו בשלום, לא היה שום בעיה, לא היה גלות עדיין. אז איך אתה אומר שהיא ירדה? אלא, בשעתה דעבד ירידה לבנוהי, לבנוהי נחתה שכינתה, אלא, בשעה שהייתה ירידה לבני ישראל, כשמת יוסף והשבטים והתחיל השבות, אז ירדה השכינה בגלות. זאת אומרת, בעצם הגלות מתי זה התחיל? כשנפטר יוסף, שנפטרו השבטים ונפטר יוסף, כתוב שהשעבוד האמיתי, השעבוד, העבודה קשה, התחיל, מתי זה התחיל? כשנפטר אחרון שבשבטים, אחרון שבשבנים, שהיה לוי, ולמה? כי לוי חי הכי ארוך, הכי הרבה הוא חי, ברגע שנפטר לוי, מתחיל השעבוד. אומר, ברגע שהתחיל השעבוד, אז עמו אנוכי בצרה, ואז ירדה השכינה עם עם ישראל, בגלל מה? כי התחילו את הגלות. הדאו דכתיב, אנוכי ארד עמך מצרימה, ואנוכי אעלך גם עלו. מה הפירוש? אנוכי אעלך גם עלו. כל זמנה דייבה לך עלייה, כביכול עלייה איתלי. כל זמן שתהיה לך עלייה. זה משהו מדהים מה שכתוב פה. בעלייתך כביכול יש לי גם עלייה. זאת אומרת ככה, אנוכי ירד עמך מצרימה. כשעם ישראל ירדו למצרים, הכוונה כשהתחיל השעבוד בפועל. כשהתחיל השעבוד בפועל, אז השכינה ירדה, אבל אומר אנוכי עלך גם עלו, אם יש לך עלייה, אז גם לי יש עלייה. גם לי יש עלייה. אומר, ובשעתה דייבה לך ירידה כביכול, אנוכי אעד עמך. ובשעה שתהיה לך ירידה, תרד מגדלותך ומעומם מגדולתך, אני גם לי יש ירידה. זאת אומרת, האדם כביכול, השכינה הולכת איתו, הולכת עם האדם. אם יש לו ירידה, אז, כי זה האמא, רוחנית, להבין, כמו שיש הורים של הגוף, שהולידו את הגוף שלנו, זה ההורים הגשמיים, חוץ מזה, יש את ההורים הרוחניים. ההורים הרוחניים זה ההורים של הנשמה. ההורים של הנשמה, ולכן השכינה כביכול נחשבת את האימא, ונחשבת את האימא של הנשמה, ועל זה אומר, ועד דמית יוסף, וכל אחוי והבת לא נרידה, ואחר שמת יוסף, וכל אחיו, והייתה להם ירידה. הוא אומר, כמת שכינתה ונחתת עם מהון. אז עמדה השכינה
וירדה עמהם בגלות, כמה דנחתו אילן, כמו שירדו בני ישראל התחתונים בגלות, כך נחתו אילן, כך ירדה השכינה מרכבותיה בגלות. זאת אומרת שהירידה הולכת עם עם ישראל. אם חס ושלום עם ישראל בגלות, הכוונה שזו עבודה קשה שהתחיל, כשנפטרו השבטים, אז ירדה השכינה. אבל מה זה אנוכי עלך גם עלו, גם עלו אני אעלה אותך. ברגע שיהיה לך עלייה, אז לשכינה זה גם עלייה. ועל זה אומר רבי יהודה, אמר רבי יהודה, הוא מביא ראיה, הוא מביא ראיה לדבריו, למה שהוא אמר עכשיו, שמה כתיב לאלמיני בסוף פרשת ויחי. סוף פרשת ויחי כתוב, וימות יוסף בן 110 שנים, הכוונה בהי שעתה דמית יוסף, וכולו שבטים ואהבה, לא נירידה. באותה שעה שמת יוסף וכל השבטים, והייתה להם ירידה. נחתו בני ישראל בגלותה ושכינתה ומלאכי אילאה, נחתו עם מאון, כל המלאכים, כל המלאכים ירדו עם בני ישראל בגלות, וגם השכינה ומלאכי מעלה ירדו עמהם. הדאוד הכתיב ואלה, זה הכוונה ואלה. זה לכן רבי יהודה לא מסכים עם רבי יוסף. הוא לא מסכים עם רבי יוסף. הוא אומר ואלה, ואלה הכוונה, זה הכוונה שהם ירדו, ירדו מהמלאכים, השכינה כולם יורדים. וזה רומז, זה רומז, זה רומז על עם ישראל. עם ישראל שעובר מה שעובר, ואפילו אדם פרטי, אפילו אדם פרטי שעובר מה שעובר, אז כו יכול השכינה עמו. השכינה עמו מלווה אותו בכל מקום, בכל צער, עמו אנוכי בצרה. ועל זה אומר, על זה כתוב בתורה, זה הרמז בתורה. ואלה שמות בני ישראל, דאינון התוספו על קדמאי למחד בגלותה, שנשמות השבטים, אומר, נתוספו לרדת בגלות על הראשונים שירדו בחייהם למצרים. אז הכוונה זה השבטים האלו שירדו, נתוספו. זה ואלה. אמרנו שוו, הכוונה בא להוסיף. אז מה בא להוסיף? הוא בא להוסיף שנשמות השבטים נתוספו לרדת בגלות על הראשונים שירדו בחייהם למצרים. זה הכוונה, זה הנשמות של השבטים שנפטרו כבר, נפטרו. זה חידוש גדול, חידוש של רבי יהודה, שהנשמות של השבטים נתוספו עכשיו בירידה ואלה. ואלה גם הנשמות שנפטרו כבר, הם יורדים. ועל זה אומר לו רבי יוסי, אמר לרבי יוסי, יחי אם אתה אומר, כי ואלה זה שמות מוסיף על הנשמות של, ועל הגופים שרדו תחילה. אם כן, אשאלך יעקב אבמית או לא. יעקב היה אז, כבר מת או לא. הכוונה מלשון, את יעקב משמע, שהיה עדיין חד, ובאו עמו יחד. אז מה אתה אומר? מה אתה אומר ואלה? שזה הנשמות. איך יכול להיות? אם יעקב חי, אז הבנים חיים. אז מה אתה אומר לי? זה הנשמות שבאו ואלה, זה הנשמות שבאו עם הגופות. לא, אם יעקב חי, אז ודאי שמדובר על מי? לא על הנשמות, זה מדובר על הגוף, על השבטים עצמם. אמר לרבי יהודה, עונה לו, אומר, מית, באמת מדובר בפסוק שיעקב כבר נפטר. מית, ודאי יעקב כבר היה מת. אמר לו, אומר לו רבי יוסי, ומה הוא דכתיב הבאים מצרימה את יעקב? מדובר שכיכב יכול, כאילו היסטוריה. הוא מספר לו היסטוריה, היא בחיי אמה את יעקב. אם היה יעקב בחיים, הייתה צריך להיות כתוב את יעקב. מה זה הבאים מצרימה? שכוונה, כי יעקב בחייו ירד למצרים. וכי יעקב היה למצרים כשהוא מת? לא, הוא היה בחיים. ואי בתר דמית יפיק מתאמן את יעקב. אבל אם כבר היה אחר שמת, יוציא משם את יעקב, כי רק נשמת השבטים, המושרשים במלכות ירדו איתה, ולא נשמת יעקב המושרשת בתפארת. למה? כי אם אתה אומר עכשיו עליו, זו שאלה חזקה ביותר. כי אמרנו שיעקב זה בספירה שקוראים לו תפארת. עכשיו כל השבטים אמרנו, מלכות. זה איפה במלכות, יפה. אז אם אתה אומר שזה המלכות ירדה, אז מי יורד עם המלכות? זה השבטים, למה? כי זה הנשמות שמושרשים במלכות. כל אחד יש לו שורש בנשמה. אז מה אתה אומר לי יעקב? יעקב זה לא אותו שורש, יעקב זה תפארת. ויוסף? טוב, יוסף היה במצרים, זה בסדר. הוא היה ביסוד.
יוסף ביסוד, יעקב בתפארת. אבל השבטים ממה? בשכינה, הכוונה עם המלכות. אז, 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 אומר, אז אומר, אומר רבי יוסף, רבי יוסף אומר חידוש יפה, אומר רבי יוסף לרבי יהודה, לכן הוא רוצה להגיד אחרת, אלא, אלא הכוונה לא כמו שאתה אומר, לא כמו שאתה אומר, אלא אמר רבי יוסף, תחזה, לא, לא אמר קרא היורדים, הבנת? לא כתוב היורדים בלשון עבר, היורדים מצרים את יעקב, שאז היה משמע, שעתם, שהייתה היה להם ירידה, סליח הפור, למה אמרתי בהווה, בהווה, יורדים זה בהווה, הפור, אומר רבי יוסף, הפסוק לא אמר היורדים מצרים, הכוונה שעכשיו יש להם ירידה, זה בהווה, בהווה הכוונה יש להם ירידה, לא, אומר רבי יוסף, לא, לא כתוב היורדים, אלא אומר דעת כען, להוות ירידה ליעקב, אבל עד עכשיו לא היה ירידה ליעקב, אלא כתוב, הבאים, הבנת, זאת אומרת, הוא רוצה להגיד רבי יוסף, שאלה שמות, באמת זה מזה השבטים, אבל מה, הבאים, למה הבאים? כי אומר ליעקב לא היה ירידה, איזה חידוש עצום, ליעקב לא היה ירידה, הבאים אוליפנה דעתו עימי די יעקב, מכאן למדנו שהשכינה והמלאכים באו עם יעקב למצרים בחייו, לכבודו וללוותו, כולם, את האמת ראינו, ראינו באזור הקדוש שכל השישים ריבו כבר באו איתו בהתחלה, כתוב בתורה ושבעים נפש ירדו למצרים, אומר לא, כל השישים ריבו באו, אז כל המלאכים, כל השכינה, כולם לכבוד יעקב באו, אז באמת לא היה לו ירידה. ומה הכוונה, מה הכוונה? הכוונה כתוב שמאה שיעקב הגיע לארץ, אחרי שהוא גמר עם לבן, נכון? 22 שנה הוא היה מחוץ לארץ, כשהוא חזר לארץ כתוב שהוא לא יצא לחוץ לארץ, איך לא יצא? כתוב בתורה שהוא חי 17 שנה במצרים, לא, השכינה ביתו זה כמו ארץ ישראל ביתו. אז ארץ ישראל בא עם יעקב, כאילו לא יצא מארץ ישראל. זה הכוונה, לא היה לו ירידה, הבנת? הוא הלך עכשיו למצרים לבדוק, לפגוש את יוסף, זה לא נחשב ירידה. זה לא נחשב ירידה, כי הארץ ישראל הולכת איתו, זה השכינה. וכל הפלמליה דידו הולכת, הולכת איתו, ועזלו לאון ואחר כך הלכו להם, עד הנחתו אילן בגלותה, עד שהלכו, עד שירדו בידי ישראל התחתונים בגלות, נחתו אילן עם מהון, אז ירדו השכינה, עם הלכם מעלה עמהם, מדדו דכתיב, ואלה שמות, זה הכוונה ואלה שמות, ואלה שמות הכוונה, שבעצם, בעצם יעקב לא היה לו ירידה, לא היה לו ירידה, הוא כאילו עכשיו ארץ ישראל הולכת איתו, זה ארץ גושן, זה השכינה, עם כל הפמליה שלה הולכים, אז מתי באמת היה ירידה? זה קודם כל היה בני ישראל הבאים מצרים את יעקב, אומר שהכוונה שתחילה באו עם יעקב ללוותו, ואחר כך בעת ירידה ירדה מחדש השכינה עם מלאכי מעלה להיות עם בני ישראל בגלות. פלא, פלא פלאות. יש פה שתי דברים. עצום, באמת עצום מה שהוא אומר. יש כביכול ירידה שהכוונה השכינה באה מצד שהאדם יורד. זה לא דבר כל כך חיובי. אבל אין ברירה, אדם יורד אז השכינה בא, אבל יש ללוות, ללוות את יעקב, ללוות הכוונה זה לכבודו, לכבד את יעקב היא באה אליו, אז תלוי, אז מה אתה עכשיו נחשב? מה אתה נחשב? אתה נחשב כביכול חס ושלום, חס ושלום, חס וחלילה, שחס ושלום אתה יורד, אז אין ברירה, השכינה צריכה לבוא, לרדת איתך, אם הוא אנוכי בצרה, או לא, או לא, אתה נחשב כמו יעקב הכוונה שהיא באה ללוות אותך, שבאה השכינה ללוות אותך, וזה אנחנו מבקשים בסייעתא דשמיא, שהקדוש ברוך הוא בא ללוות אותנו, ככה נגיע לגאולה, לגאולה בעזרת השם בקרוב, שזה עכשיו ליווי ולא חס ושלום ירידה, השם יזכנו לגאולה כתובה בימינו אמן ואמן.